זוכים לעלות ביום מיוחד, יום חגיגת ירושלים, אז נכון שתפחת ביער ומחר. אני רוצה קצת אולי לעמוד על, באמת על העניין הזה, שלמה שמחים דווקא ביום של ירושלים. הרי עיקר הנס, כל מי שקרא את הסיפור, עיקר הנס היה בחפבב באייר. המלחמה התחילה בחפבב באייר בבוקר, המטוסים עלו ופיצצו את שדות התעופה תוך 6 שעות. אז מה הסיפור הזה שנקרא ירושלים? מי שמסתכל בשתי החגים שחז"ל תקנו לנו, חנוכה ופורים, אז בשתיהם יש מדד למה זה נקבע. חנוכה היה סיפור עם היוונים, מלחמות לפני ומלחמות אחרי, אבל המרכז של הניצחון היה העניין של ירושלים והמקדש. ולכן קבעו את כל החרבת את ריבם, דנתי את דינן, קלתי את נקבתם, אומרים בשבוע הזה, אפילו שהמלחמות היו לפני ואחרי, לא באותו שבוע, אבל היום שבו חנכו את המקדש, זה מה שמבטא את כל הסמכות. בפורים הביטוי היה ביום שאנחנו מהמלחמה. אם הייתי משווה את זה לעכשיו, היו אומרים לי אולי ג' סיוון זה יהיה היום, ביום שנגמר המלחמה. אבל לא ככה. הבפורים הקובע הוא מתי שכל העם עיניו כל נשואות להצלחה. ומתי בפורים זה היה הצלחה? העיניים של כולם היו על כן היהודים הפרזים, היושבים הרי הפרזות, קמו בבוקר אחר כך, שום מנוחה, קבעו לעצמם יום משתה בשמחה, וחכמים הלכו על פי זה. כמפורש את זה במגינה. פה עיני כל ישראל היו נשואות, כולם. ההתרגשות של המלחמה הייתה, לא משנה, המלחמה הרי בעיקר הייתה עם מצרים. כבשו באותו יום את שער המשך. את מישהו יודע את זה בכלל שכבשו באותו יום? זה בכלל לא עניין את כולם. עיני כל ישראל נשואות לפה. ממילא נקבע היום, בין לפי חנוכה, בין לפי פורים, נקבע היום של יום ירושלים. היום הזה שנקבע ליום של שמחה של כולנו על כל 6 ימים שאנחנו מודים. והשנה שחל ביום שישי, אז עיני כל ישראל, ולצערנו, לשמחתנו, גם הערבים, כולם נשואות להיום הזה, לחפזין השנה. אז היום, זה היום שבו אנחנו שמחים, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. אנחנו שמחים ומודים לקדוש ברוך הוא על כל הטובות שעשה איתנו ויעשה איתנו, וכשם שעשה לנו ניסים ונפלאות בימים ההם בזמן הזה, כן יעשה איתנו ניסים ונפלאות בעת הזאת, ונודה לשמוע הגדול. אמן.